Elik? Simi? Sanu lála selem levél? Bakat a seleluk? A nyelv lehol az a négy galeh. Spik tov. אבל אתה לא בטור או משהו, נכון? הכנתי לשאול אותך אם את תסכים לתת לי את הטלפון שלך? בקטע של... דייט? קטע של דייט? לא. ג'ימי? אתה ג'ימי, לא? כן. מכירים? וואלה. אני ביחד פעם איזה תרגיל או משהו? פה המצבנת בגלל. ג'ימי? אליק, מה איתך, את בעיר? אני בשלמה מלך. וואלה. אתה עושה עכשיו משהו? ברור לך מה הולך לקרות, כן? אתה הולך להתאהב בה. לא יודע, לא נראה לי. וואו, ג'ימי. כן, זה בלתי נסבל. מדוע? זה פשוט הבחורה שאני מחפש, תצטרך לאהוב אותי כמו שאני, או לפחות להבין שאני שווה את זה. אני חייב להגיד לך משהו. אז תגיד. אני...